נושא ארצות הברית וסין, המתיחות שוב עולה מדרגה, ארצות הברית מאיימת על וואוי, וסין מצידה מאיימת על בוינג וחברות נוספות כמו אפל. מצטרף אלינו עכשיו הפרופסור שלום שירמן, ראש תוכנית MBA בינלאומית אוניברסיטת חיפה, שלום לך. שלום לך. אז פרופסור שירמן, מה, הייתה איזושהי הפוגה קלה בעיקר בגלל הקורונה, וזה שוב חזר בסערה, או שיש סיבות אחרות? לא, אני לא חושב שיש סיבות אחרות, ואני לא חושב שהייתה הפוגה. ארצות הברית וסין נעולים במרוץ להגמוניה, וזה מדובר. ומה שאנחנו רואים עכשיו, זאת האפיזודה האחרונה של סוג של מלחמה כלכלית שהתחילה כבר לפני מספר חודשים. פרופסור שימן, אז ארצות הברית וסין, אתה אומר, בכלל לא הייתה הפוגה, זה פשוט לא היה בראש סדר היום, גם לא ראש סדר היום הכלכלי, בגלל הקורונה. עד כמה הקורונה ויחסי האמון המאוד בעייתיים העמיקו את המתיחות הזאת? לא חושב שיש שום קשר עם קורונה. מה שהאמריקאים אומרים בקשר לקורונה על הסינים, זאת עוד האשמה מהאשמות רבות שהאמריקאים זורקים לראש של הסינים, ומהביניים אמרו שזה היהודים שמרעילים את הבארות, עכשיו רוצים לטעון שזה הסינים שמרעילים את העולם, אבל בין זה לבין מה שקורה בתחום הכלכלי אין בהכרח כן. קשר, הקשר היחיד, הקשר היחיד זה המרוץ להגמוניה בכל התחומים. ולתוך הקלחת הזאת נכנסת ישראל, שמענו את הדברים של מייק פומפאו, ואנחנו שומעים גם על המסרים שהם מתחת לפני שטח ישראל, היא קריטית במובן הזה? מה השאלה? לא שמעתי את השאלה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שארצות הברית דורשת מישראל שלא לשתף פעולה במובנים, ברבדים הכלכליים עם סין. עד כמה ישראל קריטית במובן הזה? אני לא בטוח שישראל היא קריטית, אבל ארצות הברית מפעילה לחץ על כל הבני ברית שלה בעולם לא לשתף שום פעולה עם סין. ישראל היא מדינה ריבונית שצריכה לדאוג בראש ובראשונה על האינטרסים שלה, ואני חושב שישראל צריכה לשמור על קשרים טובים מאוד, בוודאי עם הבת ברית החשובה שהיא ארצות הברית, וגם עם סין וגם עם מעצמות אחרות. ובעבר היו כבר לחצים על ישראל בכל מיני נושאים ולא רק בתחום הכלכלי, ומנהיגי ישראל ידעו איך לטפל בזה. אני בטוח שמנהיגי ישראל ידעו איך לטפל בלחץ הזה בעתיד הקרוב גם. אתה אומר, ישראל תדע איך לעשות את זה. מצד שני, הלחצים מצד ארצות הברית מאוד כבדים. אתה חושב שזה עלול לפגוע בכמה משיתופי הפעולה המשמעותיים? יש הרבה פרויקטים שהם עכשיו על הפרק, שישראל משתפת פעולה עם סין. אתה אומר, זה יישמר? אם אנחנו נכנעים ללחץ הזה, שהוא נגד האינטרסים שלנו, אז זה עלול לפגוע ביחסים. אם לא, אז אפשר לשמור על יחסים. אין שום סיבה לא לשמור על יחסים כלכליים עם סין. כן, פרופסור שירמן, דיברנו קודם על וואוי, שנמצאת גם היא בין הסערה, ובואינג. איך זה עתיד להשפיע על חברות כאלה? תראי, הסיפור של וואוי הוא סיפור מעניין, כי חוואי זה החלוץ, זאת החברה המוצלחת ביותר בתחום התקשורת היום, וכל העולם מתעניין ברשתות שחוואי יכולה, רשתות שנקראות 5G, 5G, שחוואי יכולה לספק להם. אין הרבה חברות שעושות את זה, אין אף חברה שעושה את זה בארצות הברית. ארצות הברית כבר לא מובילה בתחום הטכנולוגי, לא בתחום התקשורת ולא בהרבה תחומים אחרים. וסין עולה בתחום הזה ובתחומים אחרים גם. לא צריך לשכוח שסין הייתה המעצמה הטכנולוגית והכלכלית החשובה ביותר בעולם עד אמצע המאה ה-18. ועכשיו היא חוזרת למעמד הזה. ברור שזה לא כל כך מוצא חן בעיני ארצות הברית, כי ב-70 השנים האחרונות ארצות הברית הייתה החלוצה והמעצמה הגדולה, ובגלל זה יש לנו מרוץ על הגמוניה. ולטראמפ יש מה לעשות בנידון הזה, או שהוא יצטרך לחיות עם זה?
שאלה טובה מאוד. אני אגיד לך, איך שאני רואה את זה, יש ניגוד אינטרסים בין האינטרסים של הממשל של טראמפ, ואולי של כל ממשל שיחליף את טראמפ אחר כך, לבין החברות האמריקאיות. כי החברות האמריקאיות מאוד מאוד תלויות בסין. הן מפרינת השוק, כי זה השוק הגדול ביותר בעולם היום, והן מפרינת הקשרים הטכנולוגיים. ובגלל זה האינטרסים של החברות האמריקאיות הם להמשיך בשיתוף פעולה עם חברות סיניות ולא להפסיק אותם. אם לתת לך דוגמה, קוואלקום, שהיא חברה אמריקאית גדולה, שממוגמת גם בחיפה, דרך אגב, יש פה מרכז, מחקר ופיתוח של קוואלקום בארץ, אז קוואלקום, בשבילה, השוק הסיני זה 40% של סך הכל ההכנסות שלה. אז אם הממשל האמריקאי מפעיל לחץ על קוואלקום להפסיק את זה, אז קוואלקום יכולה לסגור את את החברה שלה. וברור שזה לא יקרה. אוקיי, פרופסור שירמן, תודה רבה לך על התובנות האלה, תודה.